الطريق المباشرة من بيت لحم لرام الله حوالي 25 دقيقة. الآن إحنا نمشي ساعة و10 دقائق أو ساعة وربع إذا كانت الطريق سالكة، ولكن في ظل الحواجز مرات تستمر الطريق 3 ساعات. 5 פעמים בשבוע עוני עובר את הדרך הזאת. נוסע בין גדרות, התנחלויות, מחסומים, עובר בארץ חצויה, מחולקת. قد ايه حسب رايك نسبة التأييد عنكم في الشارع الفلسطيني بدولة الوحدة؟ أكثر من نصف. أكثر من نص. أكثر من نصف. لأنه معناته إنه فيش دولة فلسطينية ما بدها تكون. شو يعني المشكلة؟ شو المشكلة إنها تكون دولة فلسطينية ولا ما تكونش؟ مش مهم إنه رئيس الوزراء تبعك مثلا إسرائيلي؟ لا مش مهم. إذا أنا ماخذ حقوقي الكاملة مش مهم بالمطلق يكون إسرائيلي. זה אולי מפתיע לשמוע את הדברים הגלויים האלו מפליט. בין מחנה דהיישה שליד רמאללה. אחד המחנות הגדולים, בטח הלאומניים שקיימים בשטחים. כמו רבים כאן הוא פסימי, למוד אכזבות, לא מאמין שמדינה פלסטינית עשויה לקום. אבל חשוב לשמוע אותו, את מי שמביע עמדה שהופכת לנפוצה יותר ויותר. بعد 20 سنة هنكون دولة واحدة في كل فلسطين التاريخية أو إسرائيل الكبرى زي ما بدكم سموها، مش مشكلة الاسم. إن هم مضمون هاي الدولة حيكون 70% فلسطينيين ولن تكون هاي الدولة عنصرية. I faced a dilemma recently in the Central Council meeting. Some young person stood up and told me that instead of going through a lung transplant, I did recently, I should have a tongue transplant because I'm fooling my people and I don't see the realities. אין הרבה אנשים שמזוהים עם המשא ומתן ועם רעיון שתי המדינות כמו האיש הזה. סאיב עריקאת, הדיפלומט הפלסטיני מספר 1. כשפגשנו אותו הוא נראה שפוף, עייף, לא רק בשל המחלה שפגעה בו, אלא גם ואולי בעיקר משום הכישלון המהדהד של הפרויקט, שאיתו הוא מזוהה יותר מכל, הסכם אוסלו והקמת מדינה פלסטינית. That's, I think, the new trend of Palestinian national movement. One state, equal rights. Prepare yourselves for it. We are witnessing the growth of a Palestinian movement, especially among the youth, who are saying the only option is one state with equal rights, and the world will stand with us in equal rights. If people like Saeb Erekat can shut up and stop hallucinating and exporting hallucinations and dreams. יצאנו לדרך עם הפרויקט הזה בעקבות ההצבעה על סיפוח השטחים ומרכז הליכוד. משמעה, ההפרדה נכשלה. שטחי יהודה ושומרון או הגדה המערבית יהפכו להיות רשמית חלק ממדינת ישראל. המדינה הפלסטינית שמדברים עליה כבר 25 שנה לא תקום, ובין 2 ל2.5 מיליון פלסטינים ישובו להיות כאב ראש אמיתי עבור מדינת ישראל. Maybe you just failed. Maybe the PA should give the keys back. Look, personally speaking, I cannot abandon my commitment to a two-state solution. Not because I am able or unable to, because this is the only option. Okay. Those who undermine this option, They're winning? they'll be responsible for how many Israelis and Palestinians will die till we realize the next stage of coming back to the two-state solution. بدكم يكون هن دولة واحدة ويكون هن دولتين؟ شو مالك؟ شو بدكم؟ احنا منيحة، إذا إسرائيل أحسن من غيرها بالضبط. شو رح يصير إذا دولة واحدة يكون شو رح يكون الموقف تبعهم؟ ما بتصير في اقتصاد قوي. כדי להבין את המורכבות בשטח כדאי להגיע לכאן, קלנדיה. המחסום המפריד בין העולמות השונים הוא גם השער המחבר ביניהם. העבר פה בין שתי מדינות לחלוטין, בין שתי תרבויות, בין שני עמים, בין שתי ישויות שאין מה להגיד. נראה מפה 100 מטר מפה עוד רגל יהודי לא דורכת. עד לא מכבר דוקטור רוני שקד היה פרשן לענייני פלסטינים, מכיר אותם באופן אינטימי, ולמי שחי על התפר הזה בין העולמות, קשה שלא להפוך לנביזה. אני מגיע לפה, למחנה קלנדיה, נכנס פנימה.
פליטים, מדברים איתי במונחים של מדינה אחת. רוצים את אותן זכויות, את אותן חובות כמוך, לא יותר ולא פחות. תן לנו לחיות, תן לנו להסיר את כל הגדרות שאנחנו רואים כאן ולחיות. אני לא בטוח שבישראל אנחנו מבינים עד כמה הדבר הזה מהותי ועמוק בתוך השיח הפלסטיני היום. זה מהותי ועמוק כי נמאס להם. ארגז הכלים שלהם יתרוקן טוטלית. מה נותר להם? בואו ננסה שיטות מדיניות. בואו נלך, ישראל רוצה אותנו פה, תפדה לישראל. אנחנו מוכנים להיות אזרחים שלך, גם להצביע בכנסת. ומה זה אומר? היום 52% מהתושבים בין הים לירדן הם יהודים, 48 הם פלסטינאים ערבים. בעוד 4-5 שנים אנחנו מגיעים לרוב לא ציוני במדינת ישראל. מבחינת ממשלת ישראל, גם אם לא מצהירים על כך בגלוי, נדמה שהפור נפל, הסיפוח כבר כאן. ואין הוכחה ברורה יותר מאשר הכסף. לפני שנה בדיוק הוחלט על תוכנית לשיפור התשתיות מעבר לקו הירוק. העלות 5 מיליארד שקלים. אחד היעדים המרכזיים הוא שיפור הכבישים, למשל הכביש הזה, שבו אנחנו עומדים בלב חווארה, כביש 60. התכנון לבנות את עוקף חווארה, עלות שיפוץ הכביש היא 850 מיליון שקלים. הכוונה היא לבנות מחלפים, מנהרות, כבישים עוקפים, ומי שמשקיע כאלו סכומים לא מתכוון כנראה לצאת מכאן לעולם. וכך זה נראה בשטח. כביש האורך של יהודה ושומרון עובר מתיחת פנים אמיתית. נסיעה בעוקף רמאללה תגלה דחפורים עובדים, מנהרות שנחפרות. ארץ גיבורי התנ"ך משתדרגת. أن الجانب الإسرائيلي قد وصل إلى مرحلة اللا عودة بمعنى دولة فلسطينية ذات تواصل جغرافي في الضفة الغربية تصبح أو أصبحت هي حاليا من المستحيلات دون إزالة المستوطنات. קחו למשל את צפון הגדה. כך נראית המפה, התנחלויות ויישובים פלסטינים כרוכים זה בזה. כשנכון להיום מתגוררים בשטחים כמעט 600,000 יהודים, היפרדות מתחילה להיראות כמו משהו בלתי אפשרי. الحاكم بأمر الله في بيت إيل هو الذي يحكم وأقصد فيها الإدارة المدنية فلتسلم المفاتيح الإدارة وتعود تحت الاحتلال لأننا سنكون أقوى مما لأننا نحن قبل ما تأتي السلطة كنا أقوى بكثير مما نحن الآن. אחרי מחסומי האבנים, עדות לעימותים האחרונים שמסמנים את הכניסה לשכם, אתה נמצא בתוך שטח A. ושם הרשות הפלסטינית נוכחת מאוד. באופן פרדוקסלי אולי, היא חזקה מתמיד. מרכז שכם למשל צבוע צהוב, צבע הפתח, אבל האכזבה והייאוש מהיעדר אופק, כל אופק, עושים את שלהם. انت متفائل انه دولة فلسطينية بدها تقوم بالاخر؟ حاليا لا انا بايد دولة واحدة انا بايد لانه اليهود رايحين ياخذوا البلاد كلها في هاي الحالة. تاكل مني راح يجي يوم انا اصير اكل منك. بعدين شو بيصير؟ فيش انسان بضل كوي ما بيكون غير رب العالمين. انت قديش عمرك؟ هسه صحتك قوية كمان 10 سنين شو بترجع لورا صح؟ صح؟ ان شاء الله انا بعمل حديد. כשהפלסטינים מדברים על כוח, הם לרוב מתכוונים לדמוגרפיה. מרבית הדמוגרפים מסכימים שבין הנהר לים יש כמעט שוויון בין יהודים לערבים, אלא שהרוב היהודי הקטן צפוי גם הוא להתכווץ ולהיעלם בעוד כמה שנים. תשאלו אם כך בעצם מה הבעיה, מדוע להעניק בכלל אזרחות לפלסטינים, ואולי בכלל אפשר לספח רק חלק מהגדה, כמה שיותר שטח, עם כמה שפחות תושבים. They believe that they can have what Bennett wants, Mr. Bennett, one state, two systems. Apartheid, that's the name. It's not doable, it's not workable. بدي أظل 40% من الضفة. بعد 10 سنين حيكون انفجار سكاني. لأنه ببساطة مدن الضفة الغربية الآن فيها ازدحام سكاني. حيكون انفجار سكاني. الانفجار السكاني حيكون على حساب 60% اللي أخذتهم إسرائيل. شاءوا وابوا. هذا لا ينجح. هذا وهم إسرائيلي. If someone comes to me and tells me this is another option. Mr. Bennett says. Mr. Bennett is saying. Next 60% of Exactly. Mr. Bennett is saying apartheid will work.
Mr. Bennett is designing roads in the West Bank I cannot use as a Palestinian. And maybe he's Mr. Maybe he's right. Look. Because Israel is more strong than it used to be during the last few decades. I heard some Americans and Israelis telling me Israel has the highest GDP nationally and the highest GDP per capita. Israel has the strongest army, the strongest navy, the strongest air force. Israel has very good relations worldwide under Netanyahu, India, China, and so on. So I looked and smiled. I said, what was South Africa in 1985? Wasn't it the superpower of South of Africa? Wasn't it the biggest GDP per capita and national? Wasn't it the biggest exporter? Wasn't it a nuclear power? And then in 6 years it collapsed. מישהו ברמאללה אומר לי, אני שולח את הבן שלי ללמוד הנדסת אטום. אני אומר לו, מה הנדסת גרעין? מה לך ולהנדסת גרעין? הוא אומר, עוד 50 שנה שתהיה מדינת פלסטין, מי יפעיל את הכור בדימונה? השלטון יהיה בידי הרוב הפלסטיני, אז הם יצטרכו לנהל מדינה. היחסים בין ממשלת ישראל לבין רמאללה מתאפיינים בחשדנות ובחוסר אמון עמוקים. כבר שנים שלא מדברים. בינתיים בונים מעבר לקו הירוק והרבה. מעמיקים את הנוכחות הישראלית בשטחים, ההפרדה מתרחקת. מול העיניים הולכת ומתבהרת דמותה של המדינה האחת. ויש מי שמתחיל לסכם. With the current circumstances, I don't think the Palestinian Authority is sustainable. There is a difference between me saying dissolve the authority or hand the keys, because I think the keys we never had. You know, it is I may anger my president, but the real president of the Palestinians is the defense minister of Israel, and the real prime minister of Palestinians is the person who sits in Kugat, General Pauly. So if my president wants to go to Amman, I have to seek a permission from the Israeli lieutenant. That's the truth. So yes, I agree that the Palestinian Authority in the current circumstances is not sustainable. It will disappear.